אז זה ה-i30, בעצם בטריית ה-ATDUI או המוד של אטמוס, שמגיעה כסט ביחד עם ראש הסאבוורס מיני. זה הראש היחיד שיכול לעבוד עם הבטריה הזאת. בואו נתחיל עם הבטריה. חוברת הפעלה, הוראות, מתן USB. יש לנו אפילו פה אדפטור, במידה ונרצה להשתמש בו, מיד אני אראה לכם איך. והבטריה עצמה. ברגע שנלחץ 5 פעמים על כפתור ההפעלה, יופעל לנו מסך ה-LED. טוב, אז על מסך ה-LED מופיעים לנו בעצם מספר נתונים. 1 זה מד הבטריה, כמה בעצם בטריה נשארה לנו. 2 זה הוואט, ו3 זה הוולטג'. בעצם 1 זה ההספק, ו1 זה הכוח. ברמה הגבוהה ביותר ל-4.2, וברמה הנמוכה ביותר 2. וזה הראש הסאבוורס מיני. ראש מאוד מאוד איכותי, בעל גוף חימום חזק מאוד. שימו לב שבפנים מגיע לנו הוראות, גוף חימום ספר ומפתח לפתיחת הגוף חימום במידה ונרצה להחליף. אפשר גם להשתמש ביד, לא חייבים את המפתח. בעצם מבריגים על הבטריה בצורה הזאת, ובעצם אנחנו נהיה מוכנים לאידוי ברגע שנמלא. איך אנחנו בעצם ממלאים? אנחנו בעצם מטים את ראש המילוי בזווית קטנה ומטפטפים את השמן בזהירות על צידי השרוכית. שימו לב לא למלא יותר מדי שמן. אנחנו סוגרים חזרה, תבדקו שזה מהודק, שלא ינזל לנו השמן, ובעצם מחכים כרבע שעה. אחרי שחיכינו רבע שעה, אנחנו בעצם עכשיו יכולים לחבר את הסאבוורס אל ה-i30 בצורה הזאת. שימו לב שעל הסאבוורס יש לנו וסת של אוויר, החל מסגור לחלוטין ועד לפתוח לחלוטין. זה כמובן ישפיע לנו על הלחץ של האוויר. ככל שתפתחו יותר, האוויר יהיה הרבה יותר קל. ככל שתסגרו יותר, המכשיר ירגיש יותר סתום. מומלץ לשים את זה על קו האמצע. אנחנו לוקחים שאיפה עמוקה מאוד שנכנסת ישר אל הריאות ולא אל חלל הפה. שימו לב כמה עדים הוא מייצר. גם בא טוב עם הקפה.